אלי קם, בוטה והנגנים, איזה... נהיה פה חם באולפן, מה זה? איזה שמח, בלי עין הרע. אגב, תגיד, שאתה מופיע בשמחות, בחתונות, יש עוד סגנונות חוץ מהחפלה המזרחית היפה הזו? בטח, אני אוהב לגוע בכל מיני ז'אנרים, שירים חדשים שאני שומע. חסידי את השאר? שאר חסידי. תימנית את השאר? שאר תימנית. איזה שאלה. מרוקאית, עיראקית, פרסית. מה? פרסית? פרסית. לא מאמין לך. תן לי קטע רגע. גלסן גם, גלסן גם, שיגממה עבדוליתן גם, אשתה אורדו עד ברמה, גלסן גם. אופה, חבר'ה, זה קורה באמת, אלי קמבוטה. שר לנו כאן פרסית. תומר, עכשיו לפי החיוך שלך, זיהית כאן איזשהו פוטנציאל, משהו שעד עכשיו לא ממשת. לגמרי. זה יהיה בעבודה. הופעות באיראן וכאלה? השלום הגיע, אנחנו כבר טסים לשם, אבל יש רעיון לרמיקס. האמת, עם כל מה שזה, אליקם יביא את השלום. חברים, אל משחק האסוסיאציות שלנו, בעצם אני עכשיו זורק לכם כאן איזשהו מושג, ואני צריך את התשובות שלכם. זאת אומרת, הדבר הראשון שעולה לכם לראש. תומר, נתחיל איתך, הדבר הראשון שעולה לך בראש כשאני אומר לך את המילה, את צמד המילים אלי קמבוטה. כל פעמונים. כשאני אומר לך תומר כהן. מקצועיות עם נשמה. אבל למה אני מחכה כחיוך? אלי קם, הצלחה, מה זה אומר לך? הגשמה עצמית. אלי קם, כשאני אומר לך את המילה שבת, מה עולה לך לראש? משפחה. אצלך שבת מה? מנוחה. איי, איי, איי. התרגשות, מה היא? במה. תמיד שאני עולה לבמה, לא משנה איזה אירוע, זה פשוט הרגש צף, וזה רגש טוב כמובן, ובלי זה אני לא קיים בתור זמן. אז זה מרגש אותך, ואותך, תומר, מה מרגש אותך? מה מרגש אותי? יש המון דברים. תגיד את האמת, האמת, לשבת כאן סביב השולחן, תגיד. גם זה נכון, זה בדיוק אחד הדברים שעלה לי. אם לדברים שקשורים לתחום עיסוק שלנו, כשאני הולך ברחוב ליד איזה בית ספר או תלמוד תורה, ואני שומע איזה ילד שר איזה שיר של אלי קם או משהו שאני קשור אליו, ממלא אותי בשמחה ובאושר. תן לי דוגמה מתי זה קרה בפעם האחרונה. אני פותח סוגריים פה במשחק. קרה לי לפני איזה חודש וחצי בבני ברק. מקסים. רגע סי. עוד יגיע. עוד יגיע. תומר, שמחה. שמחה. כן, מה שעולה לך לראש? דבר ראשון? תמיד להיות בשמחה, משתדלים, אנחנו עושים את זה. אוקיי, כל פעמונים. אלי קמבוטה. דבר אחרון שמאוד, שאני רוצה להפנות אותו לשניכם, הידברות. בעיניי הידברות זה שליחות, זה ארגון שעושה המון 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 למען העם היהודי, הגישור בין דתיים לחילונים, ועדיף לא לפרט, כי זה רק יוריד מהמון שהם עושים, וכל הכבוד באמת, תמשיכו ככה, ובאמת, אין מילים. מרגיש לי טוב להיות חלק מהידברות עכשיו. תומר, מה זה בשבילך הידברות? מפעל חיים, זה פוגש אותנו בכל צומת. בשבת דיברנו עכשיו, אז בעלון שאנחנו לוקחים לבית וקוראים ומספרים ומדברים על זה בתוכניות שיש, בפעילויות, באירועים, במופעים. מפעל חיים שלהסתכל מהצד ולהגיד שפו ושרק ימשיך ככה. אז זה מקסים וזה כיף וזה יפה וממש אנחנו לקראת סיומה של התוכנית. מאוד מעניינת, משמחת ומרגשת הזו, כמובן בזכותכם. אנחנו מיד נזמין אותך לשיר עוד איזה משהו. אגב, מה תשאיר לנו לסיום? נשאיר את הסינגל האחרון שיצא, נקרא מתי תבוא, בעזרת השם שהמשיח יבוא. אמן. ושהקהל ייהנה ו... והשיר הזה מושלם, כי השיר הזה מדבר על המשיח, ואנחנו גם נהנה ממוזיקה טובה וגם נקיים מצווה, תוך כדי שאנחנו נזכור את... את הציפייה שלנו למשיח. משפט אחרון שלך, תומר, לסיום, המשהו שאתה רוצה שאני והצופים וכולנו ניקח איתנו הביתה מהמשדר הזה.
כל זה עכשיו אני צריך להגיד? אתה. וואו. משפט אחד, שורה. זה התחבר לשיר שאליקם הולך לבצע עכשיו. כולנו מחכים ומצפים בעזרת השם לבואו של המשיח. ובינתיים נאחל לכל עם ישראל בריאות ואושר ושמחה, כמו שאנחנו הרגשנו כאן וחווינו כאן. מוזיקה טובה. שנראה רק נהיה שמחים ומאושרים. אמן. מה השורה שלך? באופן כללי, קודם כל היה לי תענוג פה, באמת תענוג גדול. ואני אוסיף על מה שתומר אמר, באמת אופטימיות, שמחה, התחזקות והמון אהבה. אז עם המון אופטימיות, שמחה והתחזקות, נגיד תודה רבה לך אליקם שהיית איתנו כאן, וכמובן תודה לך תומר כהן. תודה אליקם, מה כיף להתארח. והנגנים, תחזרו אל הבמה ואנחנו נשב כאן ונעשה לחיים.